דקה, 30 שניות הקשבה. אמרנו זה בשבוע שעבר, אבל זה, צריך לחזק את זה מאוד, את העניין הזה, מה שהרב פתיה כותב, הוא כותב שזה דבר נורא מאוד, הוא אומר שברגע שאנחנו מתכנסים ומתפללים בשביל הנפטרים, הוא אומר, מיד אנחנו מועילים להם. הוא אומר, וכל מה ששומעים, ככה הרב פתיה כותב, כל מה שאנחנו שומעים שנפטרים באים בחלום, הוא אומר, כל מה שהם באים, הם באים רק לבקש עזרה. אלא אם כן יש איזו שליחות אחרת, אבל רוב הפעמים, ככה הוא כותב, רוב הפעמים הם באים כדי להודיע לנו שהם במצוקה, והם מבקשים שאנחנו נתפלל עבורם. ואז שאנחנו מתפללים עבורם פה, זה תועלת גדולה מאוד. אחרי שראיתי את הדברים האלה, דרפתי את כל העניין הזה של תיקון הנפטרים, כי זה דבר מאוד מאוד חזק, זה מאוד חזק. אנחנו לא מתארים לעצמנו עד כמה אנחנו יכולים לעזור להם. לכן, כל מי שרוצה שיתקשר למשרד, משרד 650, כן, 02-650-29-29, וגם מי שרוצה יכול לבוא להשתתף בתיקון. זה יהיה בירושלים, בהי באב, בצהריים. שם מדויקת, אנחנו יודעים, בבית כנסת בירושלים. בעומק הדבר, כי העולם חייב לבוא לבירור קליפת החמור. דרך זה בעצם מגיעים לבירור של הבלבול שבדעת. עיקר התיקון של העולם זה בבירור הדעת. למה זה עיקר תיקון העולם? מאיפה התחיל כל הסיפור? חטא אדם הראשון? עץ הדעת, טוב ורע. לכן חייבים, באמת העיקר של הבירור זה לא בתאווה. בפשט, בנגלה נראה לנו שזה עיקר. אבל זה לא עיקר. כל זה כדי להביא אותנו לבירור שבזה. לבירור שבדעת. תיקון הדעת, כן. כי פעם... מצד ההשתדלות, זאת אומרת, הבחירה, העבודה שלנו, אנחנו צריכים לעשות תמיד את כל ההשתדלות להתרחק מזה, מכל דבר של איסור שקשור לדבר הזה. ואנחנו רואים שאף על פי כן, ואף על פי כן, רואים שבכל מיני בחינות, ברצון דג, במחשבה, לפעמים בדיבור, ולפעמים גם במעשה, כן נכשלים בדבר הזה, וזה מאוד מאוד חזק ומאוד עוצמתי. מה? פשטות בלעם, למרות ששתיים היו זה, בלעם יותר. אבל יש, בכל זה, זה אמר לי לפני הרבה שנים, אמר לי אדמור מפוריסוב, רבי עקיבא, אמר לי פעם יסוד מאוד גדול בדבר הזה. עם כל זה, יש סיבה, למה הקדוש ברוך הוא ברא בריאה כזאת, מציאות הכוונה, שהרבה פעמים יותר חזקה מהאדם. זה, יש מציאות כזאת, אנחנו רואים, כן, בעניין הזה. למה בעצם יש את המציאות הזאת? למה הקדוש ברוך הוא ברא? וכל מה שהקדוש ברוך הוא ברא ועשה, זה הכל בשביל התיקון ולטובה. אז חייבים להגיד שגם בזה יש תיקון לטובה. אז הוא אמר לי, דבר, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הוא אמר, יש לנו עבודה, בעולם הזה יש לנו בחינה של עבודה של מסירות נפש. אבל יש עוד בחינה של עבודה, זה ביטול הגאווה. והמציאות של הדבר הזה, זה בסופו של דבר יביא את כל הבריאה לביטול הגאווה. למה? כי שם האדם רואה, שהוא חסר אונים. ואם הוא לא רוצה ללמוד את זה אם הוא לא רוצה ללמוד את זה בדרך טובה, פשוט מראים לו את זה. שימו לב ש... איפה האדם רואה פתאום את השפלות שלו? שמרחם, תראה איך אני נראה. אדם, כן, כן, זה בעניין הזה. פה אתה רואה זה, קדוש ברוך הוא ברא כוח שיהיה יותר חזק מהאדם, וזרוק את האדם לתוך ביצה, והוא חייב ליפול לתוך הביצה כשזה קורה, ואז באמת זה לא נעים, וצריך לעשות על זה תשובה. אבל יש בזה, אז אמר לי, אדמור מפוריסוב, אבל יש בזה ניצוץ קדושה מאוד מאוד גבוה בדבר הזה. שמה? זה נותן לאדם מציע שפלות. אז בזה, ברגע שאדם זוכה להשיג את הנקודה הזאת, אז אמר שבזה אדם מתקן דבר שהוא לא היה יכול לתקן במסירות נפש. ומה הוא מתקן? את הנפרדות. למה? כי אדם, כל כך הלב שלו נשבר, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול בלעדיך. תראה, אתמול הערת לי אור, הייתי רבי שמעון בר יוחאי. כן, אני יודע, בעולם הזה, אני עשיתי תיקונים של רבי שמעון בר יוחאי. היום, והוא אוכל מחפר אבון, תראה איפה אני נמצא. מי יודע מה יהיה עוד שעה בשעה? נכון. יש פה מה שהאדמו"ר אמר לי אז, יש בזה נקודה מאוד עמוקה. שימו לב, איך שהוא לקח בעצם את המקום שהוא בעצם הקלקול הכי גדול, והוא מגלה
את התיקון העמוק שיש בתוך הדבר הזה, וזה הבירור של הדעת עליון. זה דוגמה, בנקודה הספציפית הזאת, נכון, בדבר הפרטי הזה, כי בלי הדעת הזאת, אדם נכשל, אז מה הוא היה מבין? שמרחם עליי, תראה זהו, איפה אני? זה לא פעם אחת. לא אתה, יש מישהו שאני מכיר, שנכשל לא פעם אחת בדבר הזה. ואחרי פעם, פעמיים שלוש, אדם רואה, הוא לא יכול להתגבר. לאן זה יביל אותו? לאיוש. לכן, זה מה שרבנו אמר, הבירור בדעת מגלה לנו, מה זה שאין שום ייאוש? גם אם נפלתי לביצות, גם אם עובר מה שעובר, וגם אם הכישלון הכי גדול, גם בזה יש טעם וסיבה למה אני במקום הזה. עכשיו, כשאדם יודע את זה, כשאדם מבין את זה, זה הכל מתהפך לטובה. פעם, דיברתי איתו, על העניין של תאוות אכילה. היה עצות, מה עושים כנגד זה? אחרי זה, סיפר אחרי זה, אמרתי לו, שכן, זה, לפעמים אני מצליח, אמרתי לו, אבל לפעמים גורח ומחפר אבון, אני משום מה נכנס לי מוכין שעכשיו זה ערב פסח, ואני חייב ללקות את הצלחת שיהיה ביאור חבץ. אסור למצוא ביאור, כאילו, אני הולך לעשות פה בדיקת חבץ, אם נשאר איזה פירור עכשיו אמרתי לו, לפעמים לא עומדים בזה. עכשיו, בפשטות, איך אנחנו נסתכל על זה? יוש, כן, או בוא נגיד, נתחזק, לא יוש, אבל זהו, פה החולשה שלי, פה החולשה. זה דבר נפלא, אמר לי. אמר לי, רבקי, ועכשיו אתה יכול לעשות עבודה יותר גבוהה ממה שעשית עד עכשיו. אמרתי לו, שאלתי אותו, מה? איזה עבודה? זה אמר לי כך. קודם כל, צריך לעשות את ההשתדלות. זה העבודה, זה הבחירה, זה המסירות נפש. אבל אחרי שאתה רואה, החלטת לאכול שניצל וחצי. כזה, אתה יודע, שניצל כזה? אחד וחצי רק אמרת. אז רק זה. וגמרת שש שניצלים כאלה, ואתה רואה שזה, גם זה היה במהירות עצומה. לא שמת לב, זה כבר, הכל נגמר. אז הרבי כבר אמר לי דבר נפלא, הוא אמר, עכשיו, אחרי שגמרת את השש שניצלים, ראית איפה אתה נמצא? הוא אמר, תגיד לקדוש ברוך הוא, היה לי שיעור הכי גדול בחיים שלי. כשאתה אוחז אותי, תגיד, כשאתה אוחז אותי, אני יכול להיות מלאך. פרוש מתאבות, לאכול במתינות, בשוב הדעת, לשמוע דברי תורה, לקבל, איך הבן אומר? הערת הפנים. אבל שנייה אחת אתה עוזב אותי, והוא יכול מחפר אבון, איזה בהמה אני. אז אמר לי רב קיבה, האדמור, אז אמר לי ככה, תשים לב שכל החילוק בין מלאך לבהמה, זה רק אם הקדוש ברוך הוא מחליט לעשות אותנו מלאך, או מחליט לעשות אותנו בהמה. ברגע שתבין את זה, אמר לי, זה יותר גבוה מכל עבודת המלאך שלך. ואז אמר לי שעל זה דוד המלך אמר, כבהמות הייתי עמך. גם שהתגבר עליי הנפש הבהמית, ידעתי לעלות את זה מיד להיות עמך. יודע דעת עליון, הוא יודע. אל תשכח, הוא לא, בלעם לא התייאש. זה הרגו אותו, אבל הוא לא התייאש. אומרים שהוא חסיד ברסר. תמיד יש לו טענה, תמיד יהיה לו טענה. אתה מבין, תמיד יהיה לו טענה. לכן, יש זמן, זה מה שמעשה מעבדת בית מלך, אז רבנו מספר שם, השני מלכות שהיה זמן, הניח את המשרת והלך לבקש את הבת מלך. ומה הוא עשה? בכה ואמר, אני יודע שיש בת מלך בעולם. המשרת זה מרמז על השכל. יש מצבים שאדם חייב לשים את השכל שלו בצד. ורק לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע כלום, אני לא מבין כלום, אין לי שכל, אני רק רוצה אותך. וזהו. אם אתה יכול תפקה, וזהו. כל טענה שהוא יבוא ואיתן ברגע הזה, תגיד לו, חבא, אתה מדבר לחינם, אין לי שכל. אתה לא יודע, אתה מדבר עם חלל רק, אין פה כלום, אין לי מי לדבר. תשלח אותו. כי אם תישאר עם השכל, הוא תמיד יבוא להגיד לך איזה טענה. תשים אותו בצד, וזה מה שרבן אומר, והניח את המשרת, והלך לבקשה. זה מה, אמרו לו, אין כזה דבר. מה, אז רבן אומר, אמרו לו, אין כזה, אין בת מלך. בת מלך זה האהבה השלמה, זה קשר עם הקדוש ברוך הוא, אמרו לו, אין כזה דבר. זה סתם סיפורים שסיפרו לך. אז הוא בכה. לכן, אז העניין של הצדיק זה כל הזמן לברר לנו. אז היום רואים שכמעט כל מה שקורה לבן אדם, הוא בכלל, הוא לא קובע בכלל. פשוט מריצים. וזה רק הולך ומתעצם. אין שליטה. יולי, זה יהודי, אני מכיר אותו הרבה שנים. תלמיד חכם מאוד חשוב. אמר לי, הוא אומר לי, תראה, אני מספר לך את זה ככה... על דרך אפשר, הוא סיפר לי שהיה לו חלום. ובחלום שראיתי, איך שיש איזה שלב כזה, תהליך כזה, ועוד מעט הוא יגיע,
ככה אמרנו בחלום, שכולם ירוצו, וכל אחד, הכיוון שהוא רץ, פשוט יהיה איזה אור כזה, כוח כזה, רוחני, פשוט שיריץ אותו לכיוון הזה. כל הנקודה זה רק לרוץ לכיוון הנכון. ומה זה הריצה? זה הרצונות. גם ההשתדלות שלנו, אבל העיקר זה לאן אנחנו שואפים. זה לאט לאט ההנהגה הזאת, שהיא תתבטא לבחירה לגמרי. זה כבר אנחנו בתוך שזה. זה לא לגמרי, אנחנו בתוך המהלך הזה, כמעט לגמרי. יגיע שלב שפשוט יריצו כל אחד לכיוון שהוא רץ. כן, הרצון זה לשון ריצה. נכון? אותו שורש, רץ. יש ספר שנקרא גליה רזה. לא גליה רזיה, גליה רזה. זה שני ספרים שונים. המחבר הזה זה רבי אברהם, תלמיד הרבנו ארי. כתב שם דבר מאוד, מאוד פלאי. הוא הביא מדרש. כתוב במדרש שבשעה שהיה כל המעשה עם בנות מואב, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לכו תנקמו בהם, על בנות מואב. הסיפור הזה. מה? תנקמו. תנקמו בהם. כן. מה? לא, מואב ומדיין זה לא פרסיות. לא, מדיין זה... מדיין, מאילת, דרומה, כל ים סוף, הצד המזרחי של ים סוף. עד איפה זה הגיע? יכול להיות שזה הגיע עד הרבה מזרחה. ראיתי בספר של הרב ברלנד שזה ערביות. כן, מואב זה, היום זה ירדן, מואב זה ירדן, מואב זה ירדן ומדיין זה יותר דרומה. אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, נקום את נקמת ישראל ממדיין על בנות מואב. אז הוא שלח את פנחס שילחם כנגד מדיין. אז בספר גליה רזה הוא מביא שהסמך מהם בא לפני בית דין של מעלה, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, למה זה? למה אתה מעניש את מדיין? הוא אומר, יש לו טענה. הוא ככה, בלשון הזאת אומר, הסמך אומר, אני שלחתי את בנותיי להחתיא את עם ישראל, כי זה עבודתי. אז זה שהם הצליחו בעבודה, למה אנחנו צריכים לאנש? הם צריכים לאנש. זה עבודה שלי. תראה חזקה. זה לא פשוט. אז הוא אומר שם, הוא מביא, שהקדוש ברוך הוא שאל את הסמך מהם, שאומר לו, מי הולך להילחם, מי הולך להילחם במדיין? אז הוא הסתכל, אומר לו, פנחס. אומר לו, פנחס מאיפה בא? פנחס מאיפה בא? אומר לו, פנחס בא ממדיין. סבתא שלו הייתה מדיינית של פנחס. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם כך, זה מריבה מניהו בי. הם רבים בינם לבין עצמם. ויצא הסמך מם במפח נפש מבית דין של מעלה. כזה כתוב שם. עכשיו, לכאורה, זה פלא. הדבר הזה פלא. מה זה קשור? פנחס הוא יהודי. וזה שסבתא שלו הייתה ממדיין, מה הקשר לזה שעכשיו אתה סתמת את פה השטן מלקטרג על עם ישראל? לכאורה, אם יש בעולם דין, והתפקיד שלו זה להחתיא אותנו, והוא הצליח בזה, לכאורה הוא צודק בטענה שלו. מה הייתה, במה הוא סתם לו את הפה בעצם. אז הוא כותב שם, גליה רזה, אומר שכדי לבטל כתרוג על עם ישראל, צריך לבוא מישהו שבא מהכתרוג הזה, שיש לו שייכות עם הכתרוג הזה. מה הוא מביא? עומק הדבר, מה עומק הדבר? כתוב בספרים, שזה קשור גם לכל העניין של פנחס, שפנחס, בגלל שסבתא שלו הייתה מדיינית, המדיינית, היה לו שייכות עם הנקודה של בנות מדיין. והיה לו יצרה של בנות מדיין. אבל פנחס, הוא עבד על זה השנים. לא מעכשיו. כי כל זה קרה בשנה 40, ופנחס נולד במצרים. אז כל השנים פנחס עבד על הנקודה הזאת של... עשה התבודדות. הם חנו במדבר, היה שם אזורים, אתה מכיר את מדבר סיני, יש שם אזורים של התבודדות. שם היו עושים שעתיים, לא, זה בדורות שלנו, שעה זה ירידת הדורות. אז עשו שם לפחות שעתיים התבודדות. הוא עשה הרבה תשובה על הדבר הזה. פנחס הוא נקרא בעל תשובה על העניין של בנות מדיין. ולכן הוא גם זכה לעשות את הנקמה.
את העניין של המעשה, שהוא הרג את זמרי וקוסבי, זה בגלל שהוא היה בעל תשובה על, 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 על בנות מדיין. לא, לא, לא נפל. לא, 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 הוא מעולם לא נכשל. הוא היה, הוא נקרא בעל תשובה על דקות המחשבה שהייתה לו בדבר הזה. הוא עשה תשובה ב, ב, על הדבר הזה. אז, ה, אז אומר, אומר הגליה רזה, ברגע שאדם, ברגע שאדם עושה תשובה על הדבר הזה, הוא יותר מכולם, יותר מהצדיק, יכול לבטל את הכתרוג שבא על עם ישראל כתוצאה מהדבר הזה. באותו דבר שאדם, הוא עשה תשובה, הוא יותר גדול אפילו, לכן פנחס עשה את המעשה ולא משה רבנו. כי פנחס הוא נקרא בעל תשובה על הדבר הזה. עכשיו, מדוע בעצם הבעל תשובה מבטל את הכתרוג? מה הסיבה שהבעל תשובה מבטל את הכתרוג של האומה על עם ישראל? מכיוון שכל המהות של הכתרוג מהו? שיש כתרוג עלינו, מה המהות של הכתרוג? מאיזה נקודה זה נובע? לא מעצם העובדה שאדם עשה דבר לא בסדר, זה דבר מאוד מאוד עמוק. מה הכתרוג שיש או על עם ישראל או גם על האדם? זה נקודה מאוד מאוד יסודית. שאדם נהנה מאיזה נקודה של הסמך מהם, של היצר הרע, רק על נקודת הענה והתענוג יש כתרוג. אין על, לא על המעשה. על נקודת התענוג. כתוב שהגמרא מביאה לגבי יעל, תבורך מנשים באוהל יעל, שגדולה עבירה לשמה ממצווה שלא לשמה. מה? שמתה מצווה שלהם בשמחה. לא, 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 רגע, רגע, שנייה, שנייה, שנייה. אז מה אומרת, איזה עבירה לשמה עשתה יעל? שהיא נבעלה על ידי סיסרה 7 פעמים. אז אומרת, מה? נבעלה 7 פעמים, עשתה את זה לשם שמיים. היה לה כוונה לשם שמיים. אומרת, הגמרא אומרת, אבל היא נהנתה, ואת כל הכתרוג היא נהנתה. אומרת הגמרא, הגמרא עונה על זה, מתרצת, הגמרא אומרת ככה, זה טובתם של רכשה אצל הצדיקים. לא היה לה שום ענה מזה. הגמרא אומרת, לא היה לה שום ענה מהדבר הזה. היא סבלה מהדבר הזה. למה? כי הוא היה רשע, אז היא סבלה מזה. היא ידעה שהיה לה תיקון מאוד גדול בדבר הזה. אבל מה לומדים מהדבר, מהנקודה הזאת? שכל הכתרוג זה רק על התענוג שיש בדבר הזה. כל המהות של הבעל תשובה, מה זה, מה העבודה העמוקה של הבעל תשובה? מה השלמות, מה השלמות התשובה? אומנם זה תהליך, זה לא זה. השלמות של התשובה זה שהאדם רואה, אומר לקדוש ברוך הוא, כל התענוג שקיבלתי ממנו, הוא שיקר אותי ורימה אותי. הוא נתן לי סוכריה, חשבתי שהיא של דבש, והיה ציפוי דק של דבש, אבל היא הייתה מלאה רעל. היא הייתה מלאה רעל. אני אכלתי את זה, אז היה לי שנייה אחת ענה בפה, ואחר כך היה לי כאבי בטן, 3 ימים שכבתי בה. אז מה האדם אומר? מה הוא טוען כנגד זה? הוא אומר, שיקרת אותי. רימית אותי. זה הכל היה תרמית ושקר. כל מה שקיבלתי, כל מה שקיבלתי ממך תענוגים, למה הם הובילו אותי? זה, הסוגיה זה משל. אבל בנמשל זה, שהנפש רק מתייסרת, מכל תענוג הכי קטן שהיא מקבלת מה... סמר, זה רק איסורי הנפש. כל המחלות נפש זה בעצם תענוג שהם מקבלים משם. הבעל תשובה מזהה, בעומק התשובה הוא מזהה, שכל מה שהוא קיבל מצד היצר הרע, זה היה רק רעל. ואז בעצם הוא מגיע למצב שהוא אומר, מה הוא אומר? שיקרת אותי ועבדת עליי בדבר הזה. אמר, הגל ירע, זה דבר נורא מאוד. כשאדם מגיע לנקודה הזאת, הוא מבטל מעל כל עם ישראל את הכתרוג של היצר הרע, שמקטרג על עם ישראל, הנה, הם מקבלים ממני ענה. הוא מפתה אותנו בתענוג. אם יש יהודי אחד שיכול להגיד, כל התענוג שאתה נתת, אתה שקרן ורמאי, לא נתת פה תענוג. נתת איזה קליפה דקה, איזה נקודה דקה, והכנסת בנו רק רעלים. אם יש יהודי אחד שיכול לזהות את זה, הוא מבטל את כל הכתרוג של עם ישראל. זה עומק הדבר, שהקדוש ברוך אמר לסמך מהם, אמר לו, מי נלחם כנגד מדיין? אמר לו, פנחס. פנחס הוא נקרא בעל תשובה על כל הנושא של בנות מדיין. הוא יודע להגיד בבירור שכל הרצון של בנות מדיין זה שקר גמור. זה רק, לכן הוא מבטל את הטענה על כל עם ישראל. זה הדין של הערבות. השלמות של התשובה, השלמות הפנימית של התשובה, זה שאדם ירגיש, ירגיש כלפי הסמך מהם, הוא כבר יבוא לתבוע את הסמך מהם, מה עשית לי? שיקרת אותי, רימית אותי, לא היה לי דעת, לא ידעתי לברר את זה, אמרת לי, שמע, יש פה עולמות, יש פה היכלות, גלקסיות, הלכתי לטייל בהם, הייתי בטוח שזה גן עדן, מה נתת לי? רעלים נתת לי.
ברגע שאדם יודע זה בעומק הלב, זה עומק התשובה. עומק התשובה זה שאדם מבין, כל מה שעשו לי רק עבדו עליי. אבל זו תשובה מאוד עמוקה. זו נקודה מאוד עמוקה. עדיין אנחנו, בוא נגיד ככה, אתה יודע, חצי חצי. יש איזה צד שאנחנו אומרים שהוא עבד עלינו. אבל יש גם צד, שמה, יש לו משהו. זה עדיין חסרון בשלמות התשובה. הבעיה באמת זה לא התענוג. מדוע? ושכל תענוג בבריאה, כל תענוג בבריאה... גורם לפירוד. לא, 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 סליחה, לא, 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 לא. כל תענוג בבריאה זה אור אלוקי. אין לסמך מם שום תענוג. כי אם אנחנו נגיד שלסמך מם יש תענוג, בשגגה, זה פירוד, זה לעשות שתי רשויות. מדוע? כמה שתענוג בנפש של האדם זה אור אלוקי. אין כזה דבר, חס ושלום, לסמך מהם אין שום דבר. עלי שם שמובח למה, כותב בספר הדעה, סך הכל הקדוש ברוך הוא השאילו קצת ניתוצות של תענוג, זה הכל, כדי להעמיד אותנו בניסיון. אז פה מתעוררת השאלה, אם כל תענוג זה אור אלוקי, אז מה זה איסור? מה הכוח שלו בכלל? מה? זה רוח טומאה ששורה על תענוג מסוים. יש, זה התורה מגלה לנו, שבסוג מסוים של תענוגים שורה רוח טומאה. ומה הרוח התומה? מה זה הרוח תומה? מה התומה שבדבר הזה, שיש בדבר הזה? הבא הרוח התומה, שזה כוח היצרה, ואומרת לנו, טוענת, באדם, במודע או לא במודע, בדקות המחשבה או יותר מדקות המחשבה, ואומרת, אני זה שנתתי לך את התענוג הזה. ועל זה נבנים עולמות. מלאכים, גם מלכות, היופי, וכן הלאה. תבין, זה עולמות שלמים נבנים על הטענה הזאת, שהוא בא וטוען לפנינו, אני נותן לך את התענוג הזה. ופה הבירור של הנקודה הזאת, זה עד שנזהה כמה שיאבדנו את עצמנו אליו, בדרכים נסתרות, אבל זה בעצם עבודה זרה. כשאדם יש לו תאווה, תאווה ידועה, למרות שפה זה כבר לא מוכר בחולון, בחולון לקשיב התאווה ידועה. אבל כשאדם יש לו תאווה ידועה, או תאוות אכילה, שזה דבר מאוד מצוי. אם תשימו לב, אדם עושה עבודות, עובד, ממש עבודות, עם דרך ועם הרבה מסירות נפש בשביל התאווה. את מי הוא עובד? בפנימיות, את מי הוא עובד? את הסמך מהם הוא עובד. הוא לא יודע שכל זה הוא מחיית הסמך מהם. שאדם, נגיד בצורה הכי בוטה, שאדם עומד, והוא יוצא לאיזשהו אירוע, והוא מתקשט עכשיו, שרק את השערות שלו, ושם פסמים, ומקפיד מאוד על הלבוש שלו, לא שאני מתכוון שצריך ללכת עם בגדים קרועים, אבל יש הרבה מאוד הקפדה על הדבר הזה. יש כאלה גם שאוכלים פחות, כדי שהם יהיו יותר יפים, יש כאלה שעושים מכון כושר, שיהיה להם שרירים, וכן הלאה וכן הלאה. כל זה, לא יודעים, אבל בפנימיות, כל זה בפנימיות, זה ממש עבודה זרה. למה? כי הוא מאמין שיש פה מציאות שבאמת יכולה להחיות אותו. לתת לו תענוגים, לתת לו מעין עולם הבא, יש פה איזה גן עדן. והוא עובד את הגן עדן, את המציאות הזאת. זה באכילה, זה בסמים, זה בכבוד. בכבוד זה הכי, הכי חזק. אנשים מוסרים זה, את הנפש, במסירות נפש אילאית. אבל מה שאנחנו יכולים ככה בעבודת השם לעשות את זה. מישהו שרץ לבחירות. הוא יכול להיות שהוא יהיה ראש ממשלה. חצי שנה מרוץ הבחירות. אתה יודע כמה שעות הוא ישן? אולי שעה וחצי כל לילה. הוא כמעט לא אוכל, כמעט לא ישן, אין לו תאוות העולם הזה. אתה יודע איזה מסירות נפש? את מה הוא עובד? את הצינור הזה שנקרא חיות בשם כבוד. שהוא יקבל כבוד. אז בתשובה, בעומק התשובה, יום אחד האדם מגלה... ואני הייתי עובד עבודה זרה. הוא שיקר אותי, הוא רימה אותי, הוא עבד עליי. הוא אמר לי כי הוא יכול שזה החיות שלו, זה לא חיות שלו בכלל, שקרן. ככל שזה מתברר יותר בעומק הנפש של האדם, זה עומק התשובה. וכשאדם זוכה להתחיל להשיג את הנקודות האלה, הוא יכול לבטל מעל כל עם ישראל את הכתרוג בדבר הזה. ולמה? וגם למה הוא... לכאורה, אמנם יש צד אחד... להסביר שהוא מבטל את הכתרוג מצד דין הריבות. אבל יש עוד סיבה שהוא מבטל את הכתרוג. שהוא מגלה שזה הכל פשוט מאוד, הם מסכנים, הם פשוט טועים, הם בולבלים. הם עדיין לא ברור את הנקודה הזאת שיש פה מישהו שעובד עליהם. יש עוד ספר שנקרא גלגולי נשמות, של הרמה מפנו. ומובא
ששואלים איפה הרמה מפנו ידע לכתוב את זה, אבל פשוט הוא היה אדם מאוד מאוד גדול. עם כל זה, רק רבנו ארי ידע, והיה לו רשות לגלות את כל זה. אז מובא שרבו של הרמה מפנו היה רב ישראל סרוג, הוא היה תלמיד הארי. אז הוא, חוץ מזה, דרושו לנו מלבוש גם עם רב ישראל סרוג. אז אומרים שגילולי נשמות כן מקבלים את זה כספר אמיתי, קיבלו במשך הדורות, וזה הגיע אל הרמה מפנו דרך רב ישראל סרוג מרבנו ארי. אומרים שכל מה שכתוב שם זה מרבנו ארי. זה בכלל, יש צדיקים שגילו באופן פרטי כן, אבל לא בגילוי כזה של... זה באמת שם, רואים שם את ה... אצלנו עולם המחשבה הוא מוגבל מאוד, אבל ברגע שמתחיל לפתוח, להיפתח, זה... אין לזה סוף. זה... אנחנו רגילים למציאות ומהות המחשבה בעולם הזה. זה מאוד מוגבל, המחשבה שלנו. אבל כמה חוכמה יש בבריאה? עד אין סוף. דבר שאנחנו לא יכולים אפילו לחשוב את זה. שבעזרת השם ממש בקרוב, נתחיל ללמוד תורה של משיח. אז התורה של משיח, יש לנו לא מיליארד שנה. לא מיליארד בחזקת מיליארד שנה ללמוד. נצח נצחים. זה אין סוף זמן ללמוד תורה. זה לא מובן. המחשבה האנושית לא יכולה להבין את זה. אז היו צדיקים שזכו לקבל בעולם הזה, בשביל תיקון העולם, בשביל אלא עם את הזכות, וגם העולם היה צריך את זה, הם זכו לקבל קצת מלמעלה. אתה יודע, שמעתי את זה פעם, הרב אמר את זה, אבל אחר כך גם ראיתי את זה גם כתוב, שיש בסדר העולמות, אז יש העולמות מעל האצילות והעולמות מתחת לאצילות. וכל העולמות, כל מה שאנחנו יכולים להשיג עכשיו, לא אנחנו, משה רבנו, בהר סיני, זה נקרא הבחינת האחוריים שמאצילות ומטה. מבחינת הפנים של אצילות אין אף אדם עוד לא השיג. גם לא משה רבנו בהר סיני. לא, יש, בתוך האצילות יש אחוריים ופנים. אז אנחנו עוד לא התחלנו להשיג שום דבר מהפנים של האצילות. רגע, עלית הרבה הרבה יותר גבוה. הרבה הרבה יותר גבוה. זה הפנימיות, זה פנימיות של כל זה, של האצילות. זה עוד, מהאצילות עד עקוד יש אינספור עולמות. זאת אומרת, אנחנו, מה שהיום, הצדיקים הגדולים ביותר, משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, רבנו אריה הקדוש, זה רק מה שאפשר להשיג מאחוריים, מהאצילות ומטה. את הפנים עוד לא התחלנו לקבל. את הפנים של האצילות עוד לא התחלנו לקבל. ומעל האצילות יש עוד אין ספור עולמות. וכל עולם זה עוד השגות ועוד חוכמות, ותורה חדשה שכל פעם הולכת ומתחדשת בבריאה עד אין סוף. אפשר, ממש אי אפשר להבין את הדבר הזה. אפשר לתפוס את זה. זה נקרא, הדבר הזה, זה נקרא זיכוך הכלים. הכלים זה היכולת הנפשית של האדם להכיל אור רוחני. מכיוון שאנחנו נמצאים, בפרט עכשיו ובדור שלנו, בבירורים מאוד קשים של הנפש. זה התאוות והבלבולים וזה. אנחנו לא יכולים להבין מה זה זיכוך. קשה לנו מאוד להרגיש ולהשיג מה זה זיכוך נפשי. שבזיכוך נפשי, זה ברגע שאדם זוכה לזיכוך נפשי, הוא ברגע אחד במקום אחר לגמרי. אנחנו חסומים מלהבין שיש כזה עולם. ברגע שזה עולם אחר לגמרי. זה כמו שאתה, אנחנו לא יכולים היום להבין מה זה מלאך, יותר קל וחומר אנחנו לא יכולים להבין מה זה צדיק, שזה ייקח את עצמו. הוא הכין כלים אחרים לגמרי. אנחנו לא, קשה לנו להבין בכלל את המקום הזה. זה נקודה, מה שהוא אומר זה לכולנו. איך צדיק יכול להכיל ברגע אחד אין סוף השגות? איך זה... אפשר להסביר את זה בעולם. כן, זה דיברנו. יש סיפור מאוד ידוע בשפחי רבנו ארי, שפעם הוא ישן בצהריים. כן, את הסיפור זה סיפור מאוד ידוע. והתלמיד שלו נכנס אליו, והוא ראה אותו ישן וממלמל, אז הוא ניסה להתקרב, לשמוע, אז הוא לא הצליח. אחר כך שהוא התעורר, הבן נערי, אז הוא אמר לו, שמעתי שאתה ממלמל, מה מלמלת? אז הבן נערי אמר לו, אמר לו ככה,
לא, אני למדתי עכשיו את סוד, מעניין, עכשיו רק אני אעשה את זה, למדתי את הסוד של אתונו של בלעם. אז הוא אמר לו, תגלה לי את זה, אז הוא אמר לו, 80 שנה לא הספיקו לי לגלות לך את מה שלמדתי עכשיו, בחצי שעה של השנה הזאת. כי זה עניין רוחני, ברגע שנפתח משהו רוחני, פתאום אדם רואה דברים אחרים לגמרי, זה כלים אחרים, זה השגות, הכל זה מושגים אחרים לגמרי. תיקון המידות, תיקון התאוות. זה לא בא לי מלאמינים, אלא הצדיקים. הצדיקים. עכשיו, אנחנו מבקשים שם, עושים חלקנו ימיים, הכוונה עם הצדיקים. אז בשאר הכוונות, רבנו הרי כותב, הוא אומר ככה, מה זה עושים חלקנו ימיים? אם אתה צדיק בזכות המעשים שלך, אתה ימיים. ואם לא, אז אין לך זכות להיות איתם. זה שאדם, אם אין לו זכות, זה שאדם יגיד שים חלקנו ימיים, אוקיי, אולי יש בזה בחינת תשובה, בקשה, אבל אדם לא יכול מפעם אחת שהוא מבקש שים חלקנו ימיים, ופעם אחת, אם הוא מחוץ לגדר הצדיקים, אז הוא לא יכול בפעם אחת כבר להיכנס לתוך התחום של הצדיקים. זה מה שרבנו אומר. לאט לאט, לאט לאט, אבל אין ייאוש. כן, לא, בסדר, זה, לא, לא. כן, אבל, כן, היינו יכולים, תראה, היינו יכולים לפרש את דברי רבנו הרי, שים חלקנו עמהם, תעזור לנו לאט לאט להיות בגדר הצדיקים. היה אפשר לפרש ככה, את הקושייה שלו. אבל הוא פירש את זה בדרך אחרת, גם אמיתית. זה אמת וזה אמת, זה לא סותר. הוא אומר שברגע שאדם לא בגדר הצדיקים, הוא עדיין בגדר חברת הבעלי העבירות, אבל יש לו מצוות. יש לו מצוות. אז הוא אומר, מה עושים עם המצוות האלה? אז הוא אומר שלוקחים לנו את המצוות ונותנים את זה לצדיק. בגלל שהוא עדיין לא ראוי שיהיה לו שכר על המצוות האלה, אז לכן זה לא לשם שמיים. אז הוא אומר, לוקחים את המצוות, יש בחינה שלוקחים מאדם את המצוות ונותנים את זה לצדיק. ואז הוא אומר, ושים חלקנו עמהם, עם מי? עם הצדיקים שהם טובי עין, וגם אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, קח את המצוות שלנו, שצריכים לקחנו לנו, ושים את זה עם הצדיקים שיש להם עין טובה, ולא רוצים מצוות של אחרים, וכשאני אהיה ראוי, הם יחזירו לי את זה בחזרה. ולא כל אחד... שנייה, רגע. ולא כל צדיק יחזיר לנו את זה. לא כל צדיק יחזיר לנו את זה. יהיה צדיקים, יקבלו. לא? תשמע, הקדוש ברוך הוא לא דן, זה לא אמת, הוא נתן לי את זה, נכון? זה שלי, ולא רוצה להחזיר את זה. לכן הוא אומר, זה כתוב בשאר הכוונות, זה ממש כוונה של רבנו הרי. הוא אומר, תכוון ושים חלקנו עמהם, את החלק שלנו, של המצוות שלנו, של הקדושה שלנו, שים עם הצדיקים, שאנחנו יודעים שיש להם עין טובה, וכשנהיה רואים, הם יחזרו לנו את זה בחזרה. פיקדון. אז ממילא זה יוצא שזה פיקדון. יש צדיקים שלא יחזירו לאדם את המצוות שלו. רבנו הרי כותב את זה. מה? כן, כן. כן. אתה צודק, כן. יש כזה בחינה, כן. לכן שם תמיד ישר, שאומרים שים חלקנו ימי, ישר לצד. שם רבנו, ישר, שסור ישר את לרבנו את הכל, אל תתבלבל. ישר תגיד רבנו, רבנו, לפני התפילה, אחרי התפילה, רבנו, קח את כל המצוות שלי, תשמור אותם, שם הרחב, מה אני יכול לעשות איתם? מה רק לרבנו? תראה, יש לו צדיקים, אבל אנחנו, זה, דרך אגב, הנקודה הזאת שרבנו הרי כותב, יש מובן מעשה בגמרא, מסכת חגיגה. הגמרא שם אומרת שרב ביבי בר אביי היה מורגל להיות אצל מלאך המוות. עניין, זה מלא עם אליהו הנביא, אבל הוא היה מורגל אצל מלאך המוות. יום אחד רב ביבי ראה שמלאך המוות שולח את אחד השליחים שלו להביא נשמה, אישה. והאישה הזאת הייתה מרים מגדלת שערות. זה ספרית. השליח הלך, התבלבל והביא מרים אחרת. מרים מגדלת דרדקי. הייתה איזו אישה מטפלת בתינוקות, הוא הביא אותה. מלאך המוות כעס עליו, אמר לו, אבל אמרתי לך זה. להביא את מרים מגדלת שערות. אז הוא אומר, התבלבלתי. השליח אמר לו, על זה כתוב, יש נספה בלא חטא. על זה הגמרא מביאה את זה על הפסוק הזה. אז הוא אמר, אז רביבי אמר לו, אז הוא אמר לו, טוב, שיצאר, היא כבר הגיעה, שיצאר. שיצאר פה. אז רביבי שאל את מלאך המוות, הוא אמר לו, איך זה יכול להיות כזה דבר? אז הוא קודם כל הסביר לו איך יכול להיות טעות כזאת. מלאך המוות הסביר לרביבי איך יכול להיות כזאת טעות. משנה, יש שם המהלך שהסביר לו
איך עלה כזאת אות? אז הוא אמר לו, אבל תגיד, רבי בישאל את מלאך המוות, הוא אמר, אבל לא הגיע הזמן למות. אז זאת אומרת, היא עוד לא יכולה להגיע למקום שלה, כי יש לה עוד 10 שנים לחיות, עוד 10 שנים ידונו אותה. אז הוא אמר, בינתיים היא מסתובבת איתנו. לא מובן שם מה, מה זאת אומרת מסתובבת איתנו, אבל אנחנו דואגים לה עד שיגיע הזמנה. אז רבי בישאל את מלאך המוות, אמר לו, אבל מה אתם עושים עם השנים האלה? כי כל נשמה יהודית, יש לה זמן להיות בעולם הזה, יש לה, ויש תיקון בזה שהיא תהיה בזה. אז יש פה 10 שנים עכשיו שצריך לדעת מה לעשות איתם. מה עושים עם 10 שנים האלה? אז הוא שאל את מלאך המוות, מה תעשה עם השנים האלה? אז הוא אמר לו, אנחנו נותנים את זה לצורבא מדי רבנן שמעביר על מידותיו. תלמיד חכם שמעביר על מידותיו, אז אנחנו נותנים לו את השנים האלה. זה, אז השואלים המפרשים, למה דווקא לצורבא מדי רבנן שמעביר על מידותיו, למה דווקא לא נותנים את השנים האלה? שמעביר על מידותיו, הוא מוכה לכולם. סולח, ישמע בזיונו, ידעו וישתוק. אז ככה הראשונים מסבירים. מכיוון שהוא צורבא מדי רבנן שמעביר על מידותיו, יש לו מידות טובות, יש לו עניין של הנתינה ושל החסד, אז נותנים לו את השנים שלה, ואז בשנים האלה הוא יעשה ילמד תורה, יעשה מצוות, יעשה דברים טובים, ויהיה לה זכות, יהיה לה זכות, אפילו הגמרא אומרת לא יראה לה זה, הוא לא יהיה לו עין, לא יהיה לו עין צרה לתת לה מהחלק שלו, ממה שהוא עשה, יכול להיות שגם הוא ייהנה מזה, אבל הוא ייתן גם לה, ואז היא תרוויח מזה שנתנו את זה לו. אבל אם הוא לא מעביר על מידותיו, יש לו בחינה של צער עין, לא ייתנו לה את זה. אז הוא יגיד, לא, לא מוכן שיתקבל. לא ייתנו לה את זה. זה הראשונים כותבים את זה על הגמרא. פה של הראשונים על הגמרא. מה? זה, צער על הראש שלה, שם הבעיה. אבל צריך לשים לב טוב טוב שהיא לא תרגיש את זה. רגע, היא תגע צלחת, תזרוג עליה. כן, אני אגיד לך, סיפרו לי את הסיפור הזה, אבל א', אני לא זוכר בדיוק את הפרטים, ואני לא יודע בדיוק להגיד. מה אתה יכול להגיד על רבי עמוס? מה? אני הייתי סוג כמה פעמים, אני מכיר אותו, אני לא יודע להגיד יותר מדי. אני רואה שהוא צדיק, אני לא, מעבר זה אני לא יודע. כן? זה כבר עבר הרבה זמן, אני לא זוכר את הפרטים. אבל תראה, הרבי מחב"ד היה צדיק מאוד גדול, אבל יש כמה וכמה ראיות שהיום בשמיים, כל הצדיקים הולכים ללמוד אצל רבנו. רבי, מי זה היה? רבי מאיר. כן, רבי מאיר, שהתגלה לבסלי. תראה, היום באמת, כמו שהוא אמר, מתחילים לראות את זה באינגליה, את הדבר הזה. אתה יודע לה, יצא לי לפגוש מישהו, זה יהודי, אני לא יכול אפילו להגיד מי זה, אבל אחד מהגדולים שבגדולים. ואפילו הייתי נבוך לדבר איתו, אבל הוא קפה עליי שיחה איתו, חיובית, לא שלילית. אני רוצה להגיד לך, זה לא ממש, אני לא האמנתי, הוא דיבר איתי כמו בעל תשובה שהתקרב לרבנו, ככה הוא דיבר איתי על רבנו. לא האמנתי, זה לא, אמרתי, אני לא יכול להגיד מי זה, זה אי אפשר לתאר על מי מדובר. בהתחלה חשבתי, טוב, אולי הוא אומר את זה בדרך של התחזקות וזה, פתאום ראיתי, לא, הוא ממש בפשטות ככה מדבר. מה? לא, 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 לא מעולם התורה. מעולם התורה, אחד הגדולים מעולם התורה. אחד הדמורים הכי גדולים. דיבר איתי על רבנו, אני לא האמנתי. הרגשתי שאני מדבר עם חבר, מתחזקים ביחד ברבנו. זה הולך במתפשט, רואים שזה הולך במתפשט מאוד, מאוד מאוד. היה איזה יהודי, תמיד חכם מאוד גדול. יש אותו באיזה כולל ליד הבית שלי, הוא לומד שנים, עשרות שנים הוא לומד קבלה, קבלה של הרשש, הוא היה לומד אצל, קרוב ל-20 שנה אצל הרב בן ציון, הרב ציון ברכה. והרב ציון ברכה זה היה תפילות, רוב היום זה היה תפילות וכוונות וייחודים, רוב היום. שחרית הם היו גומרים כל יום ב-12 בצהריים, מזמן הנץ,
והוא רצה שבארבע הם יתחילו להתפלל עד 10 בלילה מנחה בערבית. תלמידים שלו אמרו לו שהם לא, הם זהו, הם לא, לא, לא מצליחים לעזוק בזה. אז הוא ויתר להם על הדבר הזה, וזה היה הבחינה שלו. הוא היה אדם מאוד גדול. אז יום אחד, אחד התלמידים שלו, בא וקצת שאל אותי שאלות על רבנו, מה זה ההתקשרות של הצדיק. אז אמרתי לו, על העניין של ההתקשרות של הצדיק, וכן הלאה. כמה ימים אחרי זה בא והוא אמר לי, גבי, תשמע, אני רוצה לספר לך סיפור. עכשיו הוא מתפלל שלוש תפילות ביום, יותר מ-20 שנה ודאי, בכוונות הרשש. אומר לי, תשמע, היום בבוקר, ככה הוא סיפר לי, היום בבוקר התחלתי את התפילה, עם כל הכוונות, אומר, הגעתי להתחלת פסוקי דזמרה, אומר, הרגשתי חושך כזה, אומר, אני לא מצליח להתפלל. אומר, אני יודע... אתה הוא סיפר לך את זה? וגם חודשים. אומר, חושך כזה הרגשתי, ממש, מה, אני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע איך להמשיך להתפלל. עכשיו, הוא לא כל כך מכיר את זה. הוא לא יודע שזה, בגלל שהוא דיבר, הוא לא יודע שזה קרה בגלל זה. אומר, אני, אז הוא אמר לי, הגעתי למזמור חנוכת הבית, הוא אומר, פשוט, הרגשתי, זהו, אני לא יכול, בסדר, אני יכול לגרוס, אבל זה לא, זה לא יהודי שרץ על התפילה. זה, הוא רגיל עשרות שנים, נתפלל עם התעוררות הלב, כבר, אומר, פשוט חושך, חושך גמור שמה. שנייה. אומר לי, פתאום, אומר לי, מה אני אעשה? אומר, פתאום נזכרתי מה שאמרת לי, שאם אדם במצב כזה, שגיד הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים, תחשוב על צדיקים מסוימים שאתה מרגיש איתם קשר, אומר, לא הייתה לי ברירה, עשיתי את זה, לא הייתה לי ברירה, התחלתי להגיד, הרי אני מקשר את עצמי, אמרתי את כל הצדיקים, אמרתי רבי נערי וכן הלאה וכן הלאה, וכן הלאה, לא צדיקים, אומר, מאז שהתחלתי להתפלל בכוונות, לא היה לי כזאת תפילה בעולם, אומר לי, ככה, פתאום נפתח לי כזה אור, אמרתי, תגיד מה, זה כזה כל כך אמיתי? אמרתי לו, תראה, אתה מחזק אותי בזה. לא אני רואה לך את זה. וממש אני רואה איך שכולם מביאים. ואז, טוב, זה אנשי לגאולה. אז... לא, זו שאלה ידועה. זה כבר דורות שואלים את השאלה הזאת. מה? יש כמה תשובות. אני אגיד עכשיו ככה בקצרה, כי... אני קצת אומר, כשרבנו אומר, אפילו מישהו רשע גמור צריך לראות בו נקודה טובה, בדרך כלל זה הולך ככה, מה שכתוב ברשפי ב' זה כוונה שגם אם אדם עושה הרבה הרבה דברים לא טובים, עם כל זה יש בו בוודאי עדיין איזושהי נקודה טובה. אז תורה רשפי ב' אומרת, תסתכל בזה שיש בו עדיין נקודה טובה, זה רשפי ב'. מה שכתוב בספר המידות, אל תלמד זכות על המעשים הרעים שהוא עושה. הלימוד זכות שברש פי ב' זה לראות שהוא עדיין יש בו דברים טובים. על האדם עצמו. וזה על המעשים. ועל המעשים הלא טובים, לא ללמד זכות על המעשים הלא טובים. אם אדם גונב, לא להגיד זה לא כל כך נורא לגנוב. זה... לא, אז זהו, שים לב. יש, לכן אמרתי, יש כמה תשובות. תשובה אחת זה, ברש פי ב' תראה שביהודי יש עדיין דבר טוב. נקודה טובה. לא להתעלם מזה שיש בו נקודה טובה. לא להתעלם מהנקודה הטובה שיש בו. זה דבר אחד. זה רש פי ב'. בספר המידות, על המעשים הלא טובים, אל תגיד שזה לא נורא. לגנב זה לא נורא. על הנקודות הטובות שיש בו עדיין. וגם זה... כן, על האדם, גם על המעשים שלו. זה חילוק אחד. זה חילוק אחד. ועל המעשים הלא טובים, לא ללמד זכות. כי גניבה, אסור לגנוב. זה חילוק אחד. חילוק נוסף זה, שאדם אומר, מסתכל על האדם ברש פי ב', הוא אומר, הוא עושה מעשים לא בסדר. אבל מי יודע... מי יודע מה הסיבות שהובילו אותו להגיע לשם. זה רשפי ב'. העולם הזה. מה? העולם הזה זה מספיק. כן, זה בבחינת אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. מי יודע איפה הוא נולד, איך הוא גדל, ומה עבר עליו. ואיזה יצרה שיש לו. אז זה קשור לרשפי ב'. לא ללמד זכות, על עצם המעשה הרע, לא מלמדים זכות. זאת אומרת, הרשפי ב' זה הולך. או על זה שיש נסיבות מקלות, מי יודע... וזה חז"ל אומרים את זה במפורש, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. זה, או לראות שעדיין יש בו נקודות טובות, זה רשפי ב',
וספר המידות זה לא זה. לא להקל במעשים הלא טובים. אדם הרג, להגיד זה לא כל כך נורא. לא שזה נורא. אנחנו נלך, לכאורה יש מחלוקת בדבר הזה. בין הבן איש חי לבין רבי צדוק הכהן מלובלין. לפי רבי צדוק, אפשר ליישב שזה לא מחלוקת, אבל בפשט זה נראה מחלוקת. לפי רבי צדוק, כל העבירות, הכל מתוכנן חמישה שנים בבראשית. הבן איש חי על אותה גמרא, שניים מדברים על אותה גמרא. הבן איש חי אומר, יש עבירות מששת ימים בבראשית, ויש עבירות שהן לא מששת ימים בבראשית. זה כך אומר הבן איש חי. עכשיו, לפי שתי השיטות האלה, אנחנו צריכים להגיד ככה. נלך לפי הבן איש חי. קודם כל, לפני שיש לאדם, לפני הניסיון, אדם צריך לעשות את כל מה שהוא ביכולתו, לעמוד בניסיון, להיות סור מרע ועשה טוב. זה עבודה אחת. עבודה שנייה, אם אדם נכשל, לא להתייאש ולא לעזוב את הקדוש ברוך הוא אחרי הכישלון. אז זה, בפשטות, זה העבודה שלנו בעולם הזה. זאת אומרת, להשתדל בכל כוחנו לעמוד בניסיונות, ואחרי שיש ניסיון, ואחרי שאדם לא עומד, לא להתייאש, ולא להתרחק מהשם. כל החיים. מה? כל החיים לא להתייאש. כן. בדור של גם אם צריך את כל החיים, אז כל החיים לא מתייאש. השבוע שעבר אנחנו דיברנו לעניין של פרה אדומה, לא זוכר. כן. מה? לא. עפר ואפר. כן. אז זה בדיוק הנקודה, זה עפר ואפר. אפר זה כנגד העבודה של המסירות נפש, לא ליפול, והעפר זה כנגד העבודה של דוד המלך, שזה לא להתייאש אחרי הנפילה. שתי הפרקנות האלה. אבל מישהו שאל אותי, שאלה, הוא אמר לי, לכאורה, לפי מה שאנחנו דיברנו, העניין של האפר זה ביטול יותר גדול מהביטול של האפר. אמר לי, לכאורה זה קשה. במציאות זה לא כך. אפר זה יותר זה. יותר נפסד מהאפר. באפר אתה יכול לגדל דברים, באפר אתה לא יכול לגדל. אז לכאורה, לפי זה, היינו צריכים להגיד שהאפר זה ביטול יותר גדול. זה לא כמו שאמרנו, נכון? אבל באמת, זה לא כך, למה? מכיוון שאפר, כל המהות שלו זה להיות אפר. היה אפר, הכל בא מן האפר והכל חוזר אל האפר, כי אפרת ואל אפרת שוב. אפר, שימו לב, אפר הוא בא ממשהו. לפני שהוא נהיה אפר, הוא היה משהו. זה, מה? אז מכיוון שהוא היה משהו, המשהו, הבחינה הזאת שהייתה, לא עוזבת אותו. זה, לכן זה לא המדרגה השלמה של הביטול של אפר. ואני לא יודע, יש כזה דיוק, דוד המלך אומר בתהילים, כי אני עבדך בין עמתך. אז שואלים שאלה, למה דוד המלך מציין שהוא עבד בין עמה? בין עמה. אני עבדך, למה אתה צריך לציין שאתה בין עמתך? אז הייתי אחד מבעלי המוסר שהוא מסביר, יש שתי בחינות בעבדים. יש עבד שהיה בן חורין, והוא נהיה עבד. עכשיו הוא שפל בדעתו, כי הוא עבד, אבל יש לו זיכרון ורשימו, מה זה להיות בן חורין. אז יש לו באיזשהו מקום, הוא לא עבד שלם. אבל יש עבד שהוא נולד, ההורים שלו הם עבדים. אמא שלו אמה, זה שפחה זה. אז זה מה שאומר דוד המלך. הבחינה של הביטול שלי אליך, זה בבחינת בן עמתך. אין לי שום זיכרון של להיות בן חורין. בבחינה הזאת אין לי שום זיכרון של נפרדות ממך. בדבר הזה. אז זה, לכן האפר, מכיוון שהוא בא מכלי, לקחו כלי ושרפו אותו, לא משנה. דבר, שרפו אותו. הוא היה משהו. אפר אף פעם לא היה משהו. לכן המדרגה של הביטול של אפר יותר גבוהה מהמדרגת הביטול של האפר. אחד מגדולי הצדיקים והמקובלים לפני כ-150 שנה, רבי יהודה פתיה, שהיה בן דורו וגם למד ביחד עם הבן איש חי בבגדד, כותב באחד מהספרים שלו, כותב על גודל העניין של תיקון הנפטרים. הרב יהודה פתיה כותב שהנפטרים מבקשים מאיתנו שנעסוק בתיקונם. הוא אומר, ואי אפשר לשער מה גודל העזרה והסיוע שאנחנו עוזרים לנשמות הנפטרים בשעה שאנחנו מתכנסים ביחד ואומרים את הסדר המיוחד של התפילות והבקשות עבור נשמתם.
אומר הרב יהודה פתיה, שמה שאנחנו שומעים, ולפעמים גם רואים, שהנפטרים באים בחלום, אומר, כל מה שהם באים בחלום זה רק לבקש מאיתנו שנעזור להם ונעסוק בתיקון נשמתם. הוא אומר, ואי אפשר לשער ולתאר את גודל העזרה והסיוע שאנחנו עוזרים להם בשעה שאנחנו מתפללים עבורם. בגלל הדברים הנוראים מאוד שהרב יהודה פתיה כותב, החלטנו לערוך, בעזרת השם, בהי באב, סדר של תיקון הנפטרים, כאשר כל אחד שיודע, מכיר מבני משפחתו, מדידיו, ממכריו, יודע על הנפטרים, ויבוא, יכול להשתתף איתנו, או לתת את התרומה עבור התיקון הנפטרים, ובסוף התיקון אנחנו אומרים, מזכירים את כל שמות הנפטרים, צריך לדעת, יש בזה תיקון עצום ונורא מאוד. עוד מוסיף הרב פתיה, שגם אם הנפטרים כבר, ברוך השם, נמצאים בגן עדן, ומתענגים על זיו השכינה, עם כל זה, התפילה והתיקון שאנחנו עורכים עבורם, פה בעולם הזה, מועיל להם מאוד לעלותם עוד ועוד מדרגות בגן עדן. לכן, אנחנו צריכים לדעת, שאם אנחנו באמת רוצים לעזור לקרובים שלנו, לידידים שלנו, אז יש לנו באמת דרך אמיתית, מועילה מאוד, כמו שהרב יהודה פתיה כותב, ועל כן אנחנו בעזרת השם מקווים להתחזק מאוד ולקיים את זה הלכה למעשה מתוך התעוררות הלב בהי באב, שזה יום הפטירה של רבנו האר"י הקדוש, גדול המקובלים בכל הדורות. אנחנו מקווים בעזרת השם שהתפילות שלנו יועילו ויסייעו לנפטרים. עוד, כותב הרב יהודה פתיה, וזה נקרא חסד של אמת. מכיוון שאדם לא מצפה לשום תגמול מהנפטר. לכן כשעוזרים לנפטרים, זה חסד של אמת. תיקון הנפטרים הגדול, מאת הרב יהודה פתיה, זכר צדיק לברכה. להעברת שמות לתיקון שהתקיים במעמד הרב עופר ארז שליטה, ומניין תלמידי חכמים מקובלים. חייגו 02-650-2929 02-650-2929.